אז מה קורה כולם? זה נמח קובץ, אתם חדש. והיום אנחנו עוד פעם עושים סדרן של 2B2T. חכיתי מלא מלא זמן. היה לפני צ'אט. רק קומנט, אני לא רוצה ש... לא יהיו מילים יפות, לא יהיו מילים... סוף סוף! בקשת... אומייגאד, סוף סוף אני בתוך, ועוד פעם אני צריך לשנות את ההגדרות שלי. אני צריך לשנות את זה. אני חושב זה איפה שהייתי, אבל אני צריך למצוא אנדר צ'סט בזמן ש... בזמן שלא העליתי עוד סרטון, כאילו לא עשיתי דברים מיוחדים, סתם אני קצת השגתי בוד, כלים בסיסיים, כאילו לא משהו מיוחד, ואני לא זוכר שהייתי פה אז. צריך ממש להיכנס לפורטל. סוף סוף, זה לא בלוק טראפ. אני לא רואה אנדר צ'סטים. בואו נחזור. אורי, למה? אני אהיה במקום אחר. אוקיי, מבקשים מקום טוב. זה קרוב. בא לי ללכת כאילו לכמה שיותר רחוק. תראו את האנדר צ'סט, כי בה יש בה את כל הדברים שיש. רגע, למה אני לא שומע כלום? לא! אני... אומייגאד. טוב, אני מסיים את הסרטון, אין לי כוח.